קודם כל, אליפות עולם היא תמיד תחרות מאוד מרגשת. אנחנו הכי מכוונים להגיע לתוכנית מטרה ובאמת להתפוצץ ולעשות את המקסימום. במהלך השנה כמובן שיש להם כל מיני טורנירים, זה גרנד סלאם, אליפות אירופה, מאסטר, אבל אליפות עולם זה באמת תחושה אחרת. אנחנו הכי מצפים שהספורטאים יתפקדו, נכון, ובאמת יהפכו אפילו עד השלבים של המדליה. בסופו של דבר נבחרת שעשתה הכל מהכל, אם זה מדליסטים אליפות עולם, אלוף עולם, אלופי אירופה, מדליסטים אליפות אירופה, גם בקבוצתית באולימפיאדה, ובטח באליפות עולם האחרונה שעשינו את זה. אז אנחנו, אתה יודע, בהתרגשות ובתחושות הכי טובות שיש. קודם כל אני שמח ששואלים באמת פעם ראשונה את השאלה, אחרי שבאמת קיבלתי טלפון מאיזשהו כתב. אני לא החלטתי לבטל את האליפות הקבוצתית. אני פשוט החלטתי ששלושה ספורטאים שנמצאים במצב גופני לא טוב. שניים מהם לפחות היו באמת בספק לגבי ההשתתפות שלהם באליפות אירופה. אני לא צריך לציין את השמות, אבל אחד מהם ממש, רק ברגע האחרון, החלטתי שהוא אחרי באמת בדיקה והתייעצות עם רופא ועוד איזשהו שיקול דעת לקבל את ההחלטה. השניים האחרים גם מצב גופני לא הכי טוב. מי שמכיר את הג'ודו ובאמת עוקב אחרינו אחרי כל השנים, אז צריך להבין את המשמעות של התחרות האישית, כמה היא לוקחת אנרגיה, אם זה בהורדת משקל, אם זה בלחץ. ואחרי זה להתחרות 3-4 ימים אחרי, עוד פעם לעשות את המשקל ועוד פעם להכין את הגוף. אז אני החלטתי שלפחות השלושה ספורטאים האלו באמת לא יהיו. האיגוד הייתה לנו את האפשרות באמת לצרף את מספר 2, מספר 3, יש לנו ספורטאים טובים שרק מחכים לרגע הזה. אבל משיקולים כאלו ואחרים זה לא יצא. מי שמכיר אותי, אני הכי הייתי רוצה להשתתף שם. התחרות שלי מתאימה, היא כיפית. היא פשוט, לפחות בתחרות האחרונות, אם זה האולימפיאדה שעשינו שם באמת היסטוריה, וזה היה ממש חיבור מדהים בינינו לבין הבנות, בתחרות העולם האחרונה. אז לצערי אנחנו לא ניקח חלק בתחרות הזאת. יש עוד אליפות עולם, יש לנו גם אולימפיאדה בדרך, אנחנו שם יותר טובים, יותר מוכנים. אני קודם כל שמח שאני גם שומר על הבריאות של הספורטאים, כי הבריאות שלהם היא מאוד מאוד חשובה. מדובר בספורטאים שהם מאוד צעירים, שכל דבר יש לו משמעות, כל דבר יש לו משהו בעל חשבון משהו. אני חושב שזו החלטה הכי נוחה וטובה, לפחות בשלושה האלו שלא לצרף אותם לשם. אני לא אגיד לך שזו פציעה שמשביתה, זו פציעה שהיא מעכבת, שהיא טיפה עוצרת את ההתקדמות של הספורטאי. אתה יודע, הספורטאים הם באמת מנוסים, זה ספורטאים שחוו פה כמעט עשור של תחרויות, כל כך הרבה מדליות, כל כך הרבה השתתפויות וכל כך הרבה דברים. אני חושב שברגע שיש לספורטאי, שהוא ספורטאי בכיר מאוד, איזשהו, בוא נגיד, מצב גופני לא טוב, השיקול דעת לגביהם, טיפה לעצור, טיפה לחכות, טיפה לראות איך הוא באמת מגיב. אתה יודע, ולא רדת לחץ, ובטח לא... אבל היה פה ספורטאי שממש ממש לא התחרה 4 חודשים, לא השתתף כמעט בכל ההכנות, והיה לנו ממש קשה מאוד לוותר עליו, והחלטנו שבכל זאת אנחנו ניקח אותו לתחרות. אני מתאר לעצמי שפילסופו זה חלק מההכנה שלו, אבל אני בטוח שעם הניסיון שלו, ובאמת כל מה שהוא עבר, הוא יביא את עצמו לידי ביטוי. מקווה שנוכל לראות אותו שם, לא בשלבים של המדליה. תקשיבו, אתם חייבים להבין את הסיטואציה הזאת. ספורטאי עוד 4 ימים, אמור להתחרות באליפות עולם. היום, נכון לרגע, אין לנו מדליה תשובה, אז ספורטאי מוריד משקל, מבחינתו הוא פספס תחרויות. הוא פספס כמה תחרויות, הצבא, בשיקולים הביטחוניים שלו, לא להיות בטורקיה, לא להיות באזרבייג'אן. זאת אומרת, גם הקושי שלנו הוא להביא ספורטאי כזה, שהוא נשארה אותו שנה שעברה, בתחרות העולם האחרונה, 50 בעולם, בחור בן 18, שאנחנו רק מנסים להתרומם איתו, ותמיד יש את הקשיים האלו, אבל הסיטואציה עצמה היא לא פשוט נורמלית. מה היה לי מפני הטיסה שלו? ספורטאי לא יודע אם הוא משתתף, הוא עושה את ההכנה מבחינתו, רואים את הלחץ שלו על המחנה ואת השאלות שהוא שואל.
מה לעשות. אני מקווה שמקבל ההחלטות שישמע את המילה. אם לא, אז לא, תגיד מי שלא, הוא לא טעה, אבל בסדר. נכין אותו לטורניר הבא. אבל נשאר ככה, זה כן, לא, כן, לא. כל מה שאנחנו מבונים. הג'ודו, במיוחד בגברים, הוא מאוד מאוד קשה. התחרות בגברים, יש שם 20 משהו ספורטאים שלפחות כל אחד מהם יכול להיות אלוף עולם. יש לנו כמובן ספורטאים שזכו פה במדליות באליפויות עולם, יש לנו אלוף עולם. יש לנו פה ספורטאים מאוד איכותיים, זכו במדליות באליפויות אירופה, אלופי אירופה. אני חושב שהנבחרת מוכנה, מגיעה לאלופות עולם עם הרבה מאוד ציפיות. רובם יש להם את הניסיון הנדרש באמת כדי להגיע לשלבים המאוחרים יותר, שלבי המדליות. אני מאוד מקווה באמת שנגיע לשם, נוכל באמת לשמוח על ההצלחה שלהם. לתחרות הקבוצתית אנחנו לא נתחרה. יש פה שלושה ספורטאים שלפחות אחד מהם היה בספק גדול מאוד אם הוא ישתתף בתחרות. אז החלטנו לא לשתף שלושה ספורטאים בתחרות הקבוצתית. אז זהו, זה מה שאני יכול להגיד על הג'ודו. הג'ודו בישראל הוא ג'ודו מעולה, הוא ג'ודו טוב. יש לנו מסורת גדולה מאוד של ספורטאים עוד משנות ה-90 שזוכים במדליות אולימפיות, מדליות מאליפויות אירופה, מדליות מאליפויות עולם. רק בשנה שעברה זכינו בתחרות הקבוצתית במדליה מאליפויות עולם. שנה לפני בטוקיו, באולימפיאדה, זכינו בפעם הראשונה בהיסטוריה תחרות שזוכה, קבוצה שזוכה במדליה. אני הכי גאה להיות במערך המקצועי של הנבחרת המיוחדת הזאת. טוב, שיהיה רק טוב.